מתוקה, תתקשרי מיד אם יש לך בעיות עם האבא שלך. יפה שלי, את לא מתקשרת לאישה הזאת עכשיו, זה רק יהרוס לנו. זה רק יהרוס לנו. מכתב לעצמי. נועם אהובה, אני רואה מכאן כמה קשה לך. לצערי הכאב הזה לא יעזוב הרבה זמן. זה כעס וחרדה יומיומיים. אני רואה צריך את הקרע בנאמנות בין אבא לבין אמא. בין השנים שהייתי ילדה שמחה במשפחה האוהבת שלנו לבין היותנו משפחה קרועה. אני נזכרת במריבות שלהם, על כסף ועל צדק ואותך, אותי, באמצע. מרגישה מותקפת בעצמי. אני יודעת שהם לא התכוונו לפגוע בי, שניהם היו במצוקה, אבל הבין לבין הזה שנמשך שנים גרם לי להתגרש מעצמי. איבדתי את הילדות ממש בזמן שהיא קרתה. וזה הרחיק אותי מהבית ספר שכל כך אהבתי ומחברים. היו ימים שפשוט רציתי לשים סוף. ניסיתי לפגוע בעצמי. רציתי למות. ואני שואלת, באיזה שלב היה צריך להגיד עד כאן? להגיד לאבא ואמא, להפסיק לשים אותי באמצע. בין לבין. של מי היה תפקיד להגיד להם שהביטחון שלי נמצא בידיים שלהם? שאני לא באמת צריכה לבחור צד. בקרב 40% מההורים המתגרשים, הילדים הופכים כלי בקונפליקט, עד כדי ניתוק הקשר במקרה הקצה. בין לבין הוא מיזם חברתי שמסייע לילדים ולהורים שחוו פרידה או גירושים, להתמודד עם השינוי ואפילו לצמוח ממנו. פיתחנו מענה קהילתי ראשון מסוגו בישראל לתמיכה ולהדרכה של ילדים והורים במהלך הפרידה ואחריה, כדי שכל ילד שהוריו גרושים ירגיש סביבו מעגל חברתי תומך וזמין. בתור שופט ראיתי הורים במצוקה וילדים במצוקה קשה. המרכזים של בין לבין נותנים מענים מאוד מאוד חשובים ברמה הזו. במיזם הזה יש אפשרות באמת להיות סופר יצירתיים ולעשות דברים לא קונבנציונליים שאי אפשר לעשות במקום אחר, זה מאוד חדשני. אין לו אח ורע במדינות אחרות. הליווי הזה יכול לאפשר להם למצוא את הכוחות ואת החוזקות ואת הדרכי התמודדות. אותו דבר נכון לגבי ההורים. כאילו הורים שמאוד אוהבים את הילדים שלהם. הם רק באמת נמצאים באיזושהי רכבת הרים מטורפת. המודל הזה צריך להיות קיים וחי בכל רשות מקומית, בכל מקום בארץ, נגיש וזמין. אנחנו רגילים לראות גירושין כבעיה פרטית, אבל מרגע שהסכסוך מסלים, נוצרת סוגיה חברתית, שיש לכולנו הזדמנות לקחת באחריות ולסייע לילדים. אם המשפחה שלי הייתה מקבלת ליווי מבין לבין, הדברים היו נראים אחרת עבורי. האהדה שלכם חשובה, אבל רק בעזרת תמיכה ישירה שלכם, נוכל לסייע ובזמן לילדי הגירושין לצלוח את המשבר בבטחה.